מאות בני ובנות נוער שבתו מלימודים והגיעו להפגנה מול הכנסת בדרישה מהממשלה החדשה לעצור את משבר האקלים. במקביל למחאת הנוער הישראלי, התקיימו כ-1,300 מחאות דומות בעולם. جينا احنا طبعا من الشمال من راس المال ودود للبيئه واحنا وصلنا للقدس عشان نشارك بالمظاهره وندعم الفكره انا واولاد صفي العاشر ثلاث يعني خشبت شبكي كمان مش منياتنا ده بمعنى خرده معود اموكان لما شو هولخ يكرت لنا العالم بمعنى هولخ ومعبدت المشابين שלו هولخ ومتخمم نحن نمصئين مول سكنات صيبتيات شن جدولات ما عبر لكل شيور יש לנו אסטרואיד שקוראים לו משבר האקלים והוא הולך לפגוע לא בבום אחד בעוד 10 שנים אלא הוא כבר משפיע ומטפטף את, את הנזקים שלו כבר עכשיו. התקשורת לא מתייחס לנושא הזה כמו שצריך, והיא בעצם מרמה את הציבור הישראלי, כי היא כל הזמן נותנת לו אירועים חד פעמים, חולפים, שהיא חושבת שיספקו לה יותר רייטינג, וכמו הרבה נושאים שהם חברתיים, זה לא נשמע כל כך טוב לדבר על זה. יש קשר מאוד ברור בין המשבר הסביבתי לבין זה שמתגמלים כאן רכב פרטי ולא משקיעים בתחבורה הציבורית. כאילו יש כאן משהו שבו אנשים עושקים אותנו על חשבון משאבי הטבע שלנו, על חשבון הציבור, ובעצם מחריבים את הסביבה בדרך. חלק מהתלמידים קיבלו תמיכה ואף הסעה מאורגנת מבית הספר. חלקם נאלצו לעזוב את הלימודים תוך כדי התנגדות ואיומים בהשעיה מטעם המורים. אני קיבלתי תמיכה מבית ספר ואני מכירה תלמידים שלו שלא קיבלו אישור לצאת, ואז זה יורד לך בתעודה, אז אתה עושה מין שיקול קר כזה. כי אני חושבת שהמנהלים צריכים לבוא ולקחת בתי ספר שלמים למחאות האלה מתוך הבנה שזה הדבר הכי חינוכי שאפשר לעשות. זאת אומרת, שתלמידים ימחו למען העתיד שלהם, יהיו אקטיביסטים, יהיו פעילים. את הנושא של איכות הסביבה והגנת הסביבה הוא פחות סקסי. דורש! סדר סביבתי! אנחנו יכולים לשבת כמובן פה בכנסת ולחוקק חוקים, ויש הרבה מאוד חוקים שאנחנו יכולים לחוקק, לאסור על הורדת עצים, לחייב מינימום של שטח ציבורי פתוח בכל תוכנית בנייה, לשמור על איכות המים, אבל הם יכולים לגרום לכך שזה יקרה. זאת אומרת, אני רואה בבני הנוער האלה שנמצאים כאן את הדחיפה, את הדרך באמת להביא למודעות של כל המחוקקים. העובדות המדעיות ידועות, אך הממשלה אינה מקבלת את ההחלטות הנכונות לטובתנו ולטובת הדורות הבאים, והזמן מתקתק. אז איך הצליחו האזרחים באנגליה, בווילס ובסקוטלנד לזכות בהכרזה מהפרלמנטים שלהם על מצב חירום סביב משבר האקלים? הארגון הזה שנקרא Extinction Rebellion, שהתחיל באנגליה, בבריטניה, ובעצם שם לעצמו מטרה לקרוא למנהיגים, קודם כל לומר את האמת, דבר שני, להוריד את הפליטות של גזי החממה לאפס, עד הם אפילו יעד מאוד שאפתני של 2025, ודבר שלישי זה לעשות את זה בצורה כוללנית אזרחית, זאת אומרת להקים מועצות אזרחיות כדי למצוא איך לעשות את זה, כדי שזה לא יהיה בידי ההון שלטון. זה יחד עם מחאות התלמידים הזיז שם את הפרלמנט להכריז על מצב חירום אקלימי, והדבר הזה שתופס בעולם כולו הולך לקרות גם בארץ. הדרישות שלנו עכשיו הן קודם כל הכרזה על מצב חירום אקלימי, כמו שקרה בבריטניה לאחרונה, הפסקה של שימוש בדלקים מאובנים, מעבר ל-100% אנרגיה מתחדשת עד 2050, ודרישה נוספת היא הוראת תוכנית לימודים מעמיקה מכיתה א' עד י' ב' בנושא משבר האקלים. יש אנשים שעושים את זה, אז קל לנו להתערב, יש תנועת נוער חיה, תוססת, מדהימה שעושה את זה, אז פשוט בואו, פשוט בואו.